שבח הוא נשק ולא סתם מילים, בשבח נריע עוד יפלו מבצרים. כל עוד נשמתי בי בכי נפשי את אדוני, שם קודשו ברוך אדוני, ברוך שם קודשו. אני לא אשתוק, אלוהי אתה חי, איך לא אכריז את שמך, ברוך אדוני, ברוך שם קודשו. שבח השיר ריבון העולם, שבח למלך שמת ואז קם, שבח לאל אתה נאמן, שבח לאל האדיר מכולם. שבח השיר ריבון העולם, שבח למלך שמת ואז קם, שבח לאל אתה נאמן, שבח לאל האדיר מכולם. ברוך אדוני, ברוך שם קודשו, ברוך אדוני, ברוך שם קודשו, ברוך אדוני, ברוך שם קודשו. אני לא אשתוק, אלוהי אתה חי, איך לא אכריז את שמך, ברוך אדוני, ברוך שם קודשו. אני לא אשתוק, אלוהי אתה חי, איך לא אכריז את שמך, ברוך אדוני, ברוך שם קודשו. אדוני, ברוך שם קודשו. שבח השיר בין אם טוב לי או רע, שבח השיר כי אתה בשליטה, שבח הוא נשק ולא סתם Join us for the Musasa Weshilo Power Festival on 28th June 2026 at East End Hall, Harare Showgrounds. For more information, call or WhatsApp us on 0772 103 056 or 0773 399 009. Come and experience the power of the name of the ancient God of Israel.